כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אין יהודי שלא מכיר את הבורא, יש יהודי שיתרחק, זה נכון. בתוך תוכו רבותיי, ואנוכי נטעתיך סורק כולו זרע אמת, איך נהפך צורי הגפן אוכריה. אדם שוכח מאיפה הוא בא, דע מאין באת ולאן אתה הולך. נו, דע מאין באת ולאן אתה הולך. אל תשכח אף פעם מאיפה הגעת, בן אדם. אל תשכח גם לאן אתה הולך. תזכור היטב היטב שהדרך התחילה בזה שירדת לעולם, ויש גם חזרה, ושבה אל בית אביה כי נעוריה. תזכור בן אדם, שתחזור למעלה לא תחזור מלוכלך, שתחזור למעלה לא תחזור בביזיון, שתחזור למעלה לא תחזור בצורה כזאת שאתה יצאת מבוזה, יצאת חס ושלום כפוי טובה כלפי אבא שלך, ואתה תראה כמה הוא היטיב לך. האמינו לו, לא צריך גיהנום, רק לראות כמה השם היטיב איתנו. אפילו שאנחנו עשינו כל כך הרבה רע, אנחנו נתבייש. כולם מכירים את הקדוש ברוך הוא, יושב בסתר עליון, בסתר של כל יהודי. מי מתחבא? עליונו של עולם הבורא יתברך. בתוך תוכו של כל יהודי רבותיי מתחבא הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לשחק אותה ולספר סיפורים, הכל נכון, אבל תדעו לכם רבותיי, בתוך תוכו מתחבא הבורא יתברך. ויהודי הכי רחוק בעולם, אתה פתאום יכול לראות אותו ולגלות את הזוהר שלו, שפתאום הכי רחוק והכי רע פתאום מגיע ברגע אחד של התבוננות, ברגע אחד של מבט אמיתי, להסתכל לאמת לתוך העיניים, יש קונה עולמו בשעה אחת. הוא פתאום נהיה רבי יוסף משיטה, הוא פתאום נהיה מאלה שקידשו שם שמיים, שמתו על קדושת שמו יתברך, שבודדים זכו לזה. הוא יכול להיות אליעזר בן דורדיה, הוא יכול להיות פרוץ בעריות, הוא יכול להיות פרוץ חס ושלום נגד הבורא, הוא יכול להיות יקום איש צרורות שעומד ומתגאה, ומה הוא לא עושה? ובסופו של דבר רבותיי, רבי יוחנן אומר עליו, קדמני זה שעה אחת לעולם הבא. הוא עושה לעצמו ארבע אמיתות בדין. איך הבן אדם מגיע מכאן לכאן? אם לעושרי עוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. ואם לעושה רצונו כך, לעוברי רצונו על אחת כמה וכמה. עוד פעם נכנסו הדברים כהרס של הכנאי. הוא עצר להתבונן.